אורנה חביב, יופי של הפלנצה קיבל. אנחנו מחפשים מישהי ניסיון מנדלן שתעזור לי פה. הנה, זה נראה לך זמן טוב ללמוד מקצוע חדש. מה אם זה לא יסתדר? אופי, הוא נתן לי צ'אנס. מנהלת אדמיניסטרטיבית זה בעצם יד ימין שלי. אפשר להעיר משהו קטן? אני חושב שיכול מאוד להתאים לך בזום. 39 מעלות, לא ירדה לי מהידיים. עדיין חמה, שערית. מרגישה יותר טוב, נכון? שיחקת אותה. יצא לי, לא תכננתי. מהיום אנחנו עובדים אצלה. שכחתי, מאמי, שכחתי, סליחה. אני אדבר בשמחה, רגע, רגע, רגע. אוקיי, אז נדבר מחר, בסדר? מה, אין לו חיים? חיי לליביץ'. תראה להם עד שבת. אבל אני אעשה שם מכה שתרים אותה. ג'סי. היית מעולה היום. מבינה כמה כסף עשית, את קולטת? אוי. תליק את האור, בני. תגידי, אורנה, אי אפשר לצחוק איתך? את יודעת, אני מאוד השתדלתי לפרגן לך על הקריירה שלך והנסיעה לחו"ל, די, תתעוררי. נו! אורנה, נכת. מי שירצה, תעסיק אותה.